תן לזמן ללכת, תחלוף גם השולכת, ותשוב תראה אביב חדש שמח לקראתך. נוסיף נשיר יחד, יחד עם כולם, לביאוס כיונה. בך נפש והמזל חדל להאיר פניו אליך פה ושם נכשל לא תדע בין זכור ודמה ממהם תבחר והכל נתון לפתע ביד הגורל תן לה זמן ללכת תחלום גם השלכת ופשוט תראה יותר מתאים לשיר את זה מעברי לידר. יעלו אתה דגלנים הנושאים את סמלי יחידות צבא ההגנה לישראל במצעד הדגלים והסמלים. במצעד הזה משתתפים קצינים וקצינות, נגדים ונגדות, מייצגים מכל חילות צהל, משטרת ישראל, משמר הגבול, שירות בתי הסוהר ולוחמי האש. פסיפס אנושי ישראלי, בהצדעה לאחווה הישראלית. טוב, עקיבא, זה הרגע הגדול שלך. אני לא רואה מפה כל כך טוב, אתה צריך להגיד לי על איזה צורות אנחנו מדברים שם שהדגלנים עושים, בסדר? אין בעיה, אסף, בשביל זה אני כאן. סומך עליך. אדימו, צחר! אנחנו נצטרך ככה עוד לדבר על העניין הזה עם אלברט בורלה ופייזר, בסדר? אל תשכח אותי. ברור. חבל שלא חלקו לכולם את הצמחים של יאיש גיאט. יכול להיות שהיינו מתגברים על זה יותר מוקדם. ראש בראש. פייזר מול יאיש. בדיוק. צורה? זה כבר צורה? זה לא צורה, נכון? זה מין התארגנות כזאת, זה חימום. אקספוזיציה. Thank you.
בצורה של שמירה על ההנחיות. כן, שני המטרים המפורסמים שכולנו זוכרים מהשנה האחרונה. 2020, למי שזוכר. כן, כעת על רחבת המסדרים. כושר שפועל תחת ההגבלות? או, הנה, נראה לי עכשיו מתחילות הצורות. מה זה, עקיבא ידידי? מה זה, מה אתה רואה? חצי מנה סביך? נדלקת מהאוכל שיריב לוין דיבר עליו. יותר פשוט מזה. משתלבים זה בזה. אמר לך יגאל רביד, יותר פשוט מזה. מעגלים, מעגלים, משתלבים, משתלבים אחד עם השני, עקיבא. לא סביך ולא בטיח. יש מעגל שלישי שלא מתערבב, והוא מסמל את הטוויטר. תסביר לי רגע את הפרשנות הזאת. הם מצקצקים. לא נראה להם פוליטי. אנחנו לא מתערבבים בדבר הזה. אלברט בורלה נראה להם מסחרי. כן. שום דבר לא טוב להם. יריב לוי נראה להם רובוט. גועל נפש. יושבים כמו אלה מהחבובות. יושבים מהיציע, מאירים הערות. רק תלונות יש להם. גועל נפש. לי גרינר? מקיף הקורונה שהיכה בנו, יכולנו לו. לא, לא לי גרינר, אלא נגיף הקורונה שהיכה בנו ויכולנו לו. למי שמצטרף אלינו עכשיו, הטקס עסק מנגיף הקורונה שיכולנו לו. כן, למי שלא שם לב, אנחנו מדברים פה מעט על החיסונים שהצילו אותנו. מה זה? מה אתה רואה פה? מה זה הצורה הזו? מהר, עקיבא, מהר, יורים עליך, מה זה? צוץ וצוץ. דירה משלנו. וכאן, כאן בבית, אחווה ישראלית. אחווה ישראלית. באמת לא עברו שתי דקות מעט שדיברנו על החיסונים האלה, אה? כן, זה המקום להגיד רגע בכל זאת מילה על מר בורלה. האם עכשיו מחכים 21 יום ואז הם ייצרו את צורת החיסון השני? כן. רוצה לומר משהו על בורלה? כן. האם זה חלק מהנספח הסודי בהסכם? אנחנו נשלם לכם הרבה כסף, נייצר חוב שבורלה מתלונן עליו, ובתמורה לסילוק החוב אנחנו ניתן לך פה את הפרסומת הזו בפריים טיים של הממלכתיות הישראלית. אני דווקא מעדיף את טבע, אתה יודע, את חברת טבע. כן, אני של המכון הביולוגי בנס ציונה. כן? עוד 5 שנים הם כבר מסיימים. 73 שנות עצמאות למדינת ישראל. נרדמת בשמירה פה, בינתיים עשו פה צורות ולא אמרת לי מה זה. זה 73. נומי רביע כבר אמרה לי. מה אתה רואה? מה אתה רואה פה? זה המרפא של יאיש גיאת, כמובן. תקוותנו הגדולה. יונה עם מלא של זית. זו יונה עם מלא של זית, עקיבא. נניח. ועכשיו היא לקטה במשהו? היא קיבלה את המנה השנייה להערכתי. אלה תופעות הלוואי של היונה. אני
עכשיו אנחנו עוברים כאילו, נכון, יותר לצורות הקלאסיקה של הטקס. אחרי שהיינו עם החיסונים, קצת ביזר, היינו עם ה-73, עם היונה, וזה גם אתה ידידי מזהה. מגן דוד. מוגן דוד. אתם אולי יכולים להבחין, על הרחבה מסוימת יש הרבה מאוד מדבקות. אתה מגלה... שמות להם איפה לעמוד. טוב, נו בוא, אתה מגלה עכשיו את הזה, את השליפים שלהם. כן. הנה, החיילים המצטיינים של צה"ל. סמל צבא הגנה לישראל. אתה היית חייל מצטיין, עקיבא? אתה גם ראינו אותך פה מפזז בתקופת השירות הסדיר שלך? לא זכיתי. למה, מה? חשבון נפש? אולי זה הזמן? הייתי בגלי צהל, אני לא בטוח ש... כמה אפשר להצטיין כבר, אתה אומר. כן. כמה אפשר להיות חייל כשאתה בגלי צהל. הנה זה. פסקה המוזיקה קצת בחדות מדי לטעמי. כן, רק הקריזמה של יריב לוין ממלאת את ההר עכשיו. המנורה, סמלה של מדינת ישראל. ועל האנרגיה הזו מדליקים את המנורה. 120 מצטיינות ומצטייני הנשיא ביום העצמאות ממלאים את בסיס המנורה ומדליקים את האורות בשבעת הקנים. דגלנים, דגל שק! אחטף שק! במקום, דרור! לב, הלב הישראלי הפועם, ותודה לצוותים הרפואיים ולחיילי צבא ההגנה לישראל. כאילו הם יוצרים מדבקה בוואטסאפ. אבל אין ספק שהשנה...